כמו רוב הסרטים של דיוויד לינץ', גם בביקור הזה, לפני שהגיעו הרגעים המוזרים, הכל התחיל באופן די נורמלי. לא בכל יום מגיע במאי מהולל לירושלים. נשיא המדינה מחכה לשיחה מרחיבת אופקים על אומנות וקולנוע. I would like to talk to you by drawing a picture. אבל לדיוויד לינץ' יש תוכניות אחרות. This is matter. What is it? Matter. Yes, matter. And this is mind. זה מתחיל לחרוג מכללי הנימוסין המקובלים במפגש כזה, אבל בכל זאת מדובר באורח מכובד. With transcendental meditation, you start on the surface. You're given a mantra, which is a very specific sound, vibration, thought, which turns the mind within. הנשיא פרס מגלה בדרך הקשה שהבמאי הנודע מתעניין היום בעיקר במדיטציה טרנסדנטלית. Why we from the birds sing a precious song. לפני 17 שנה שינה דיוויד לינץ' את עולם הטלוויזיה בסדרה טווין פיקס. הוא הראה שגם הטלוויזיה יכולה להיות אומנות, לגרום לצופים לעקוב אחרי סיפור מסובך שנמשך מפרק לפרק, ולא לצפות לפתרונות פשוטים. When we first got the ideas for Twin Peaks and the pilot was made, zero idea of how it was going to go so good all around the world. Incredible. Who knows why? בלי הדרך שסללה טווין פיקס, לא יהיה לנו היום סדרות כמו סופרנוס, אבודים או עמוק באדמה. לינץ' עצמו התרכז בקולנוע בסרטים כמו לב פראי וכתיפה כחולה. במקביל הוא נכנס יותר ויותר לרעיון שהוא מנסה לקדם אצל פרס. Groups that practice advanced techniques of meditation, technologies to enliven this field so powerfully that they can literally bring peace. It turns, it transforms. שום דבר לא מפריע לשטף הדיבור, כי לינץ' מסביר ש-250 איש שיעשו מדיטציה מדי יום יביאו שלום לאזור. All these wars, this hate, this horror, say goodbye to it. Will President Perez practice meditation? It would be,